להמליץ להחלטת השופטים, אנחנו מדרגים את הבנות החל מהמקום החמישי בסדר יורד, מקום רביעי, מקום שלישי, מקום שני ומקום ראשון. לפני שנעשה את זה, אני רוצה לקרוא לאורטל קר ולאנדריה לחלק מדליות השתתפות לכל הבנות, כל הבנות שורה ראשונה, ולקחת שלוש צעדים אחורה, שורה אחת. מדליית השתתפות, תודה רבה שהגעתם, תודה רבה שהעזתם, תודה רבה שהתחרתם. כל הבנות מקבלות מדליה. יש מתח, חבר'ה. ובמקום החמישי. חלקן מתחרות פעם ראשונה, חלקן כבר עשו תחרות אחת או שניים, נורא מתרגשות. ובמקום החמישי, מתחרה מספר 33, אמיליה קיסר. אמיליה קיסר, מקום חמישי, מיס ביקיני בגינרס 2018. אורי מחפש את הגרים. מקום חמישי. סליחה, אנחנו מחכים גרים אחרי מהמקום השלישי. במקום הרביעי מתחרה מספר 39, ג'ני יעקובוביץ'. במקום השלישי, מתחרה מספר 17, עדן כהן. עדן כהן. מקום שלישי, מתחרה מספר 37. מקום שלישי, סליחה, מקום שלישי, מתחרה מספר 17. כן, עדן כהן. לא קבע. במקום השני, מתחרה מספר 37, נטלי נירמן. נטלי נירמן, מקום שני. ובמקום הראשון, מישל גלשפט. יאללה, בואו נחזור את הכפיים, חבר'ה. מגיע לה. מתנה יוקרתית גם מאורטל קר של קר ביקיני. כל הבנות להצטלם, כל הבנות כמה תגובות לפינאלי. מגיע להם לחיות כפיים, חבר'ה. אפשר לסיים. אלה הבנות שלנו, ביקיני בגינרס.